קמי לעמוד פה איתם בבקשה. קמי גרמני, ספורטאי השנה שלנו, זכה באליפות אירופה 25, מקום שלישי לקטגוריות הגיל שלו, יד שמאל ויד ימין. קמי, ספורטאי השנה שלנו, לקח לי גאלה. יש לנו עוד ספורטאי שאנחנו קוראים לו ספורטאי הישג, והוא ניתן לעומר דרור על הישגה באליפות עולם 25, מקום שלישי בקטגוריה 18-23. הוא יראה היום עד 75 קילו, יד ימין ויד שמאל. חברים, המון מזל טוב. ואתם שואלים מי זה נדב שלוש. נדב שלוש היה אלוף אירופה, מקום ראשון ביד ימין ויד שמאל. ומה שקרה, התעודה הזאת מחכה כבר שנתיים כמעט. הוא אמר לי, אני פורש. ואחרי שהוא פרש, הוא התאמן כמעט שנה ומשהו והצטרף ליחידה מיוחדת בצבא. והתעודה הזאת מחכה כי אני רציתי להעניק, כי אני מעניק בדרך כלל באליפויות ישראל, והוא נעלם. אז זה העלה קצת עובש, אבל זה נראה טוב. זה אומנם 22 נראה פה, וזה כבר 25 אנחנו. נדב שלוש מקבל מאיתנו, הוא ספורטאי הישג, על אליפות אירופה, מקום ראשון, סב סיליון, זה כאילו לגילאים שלו, קצת גדל מאז, הוא היה 60 קילו, גדל, יד שמאל ויד ימין. חבר'ה, המון מחיאות כפיים לכל האנשים היפים שנמצאים פה, ולשופטים שלנו, שופטים תעמדו פה רגע, יש לי גם משהו רגע, הזכרתי, יש לי משהו.